שלום לכולם וברוכים הבאים לפרק השני של הדרך לישועה בעונה השנייה. אני מצלם את זה בשבוע אחר ממה שאתם תראו. כרגע אני באתגר שעד 100 סאבים אני מעלה לכם סרטון חדש כל יום ראשון ורביעי. ובלי יותר מדי חפירות בואו נתחיל לסובב. אז אני אחזור עליכם עם הגלגל. אוקיי, אנחנו כאן בגלגל ושמתי לב למשהו לא הוגן בגלגל. אם אתם שמים לב מה הטעות, תרשמו כאן בתגובות. בסרטון הקודם אמרתי שהסרטון צריך להגיע לשני תגובות של איתמר. מסתבר שהתגובות היו מושבתות, אז אתם לא חייבים. בסרטון שאתם רואים שהתגובות מושבתות, המטרה לא תהיה חייבת. אם התגובות לא יהיו מושבתות, אתם מוזמנים לרשום כאן בתגובות עצות ושיפורים לסדרה. אז אני שנייה מתקן את הבעיה ונחזור אליכם. לא יודע למה בחרתי לשים במקום הבעיה את הליגה הסקוטית, ובלי יותר מדי חפירות בואו נתחיל בסיבוב הראשון. כמובן 4 שיפורים. אייקון! בואו ניגש לעמדה. והעמדה היא עמדת הקשר במקום קאג'י. אתם רואים? גם שיפורים יכולים להתחלף. שמעו לי בתגובות אם מותר לי להחליף את מסי, טוטין או מיני, שהוא הפרזנטור של הסדרה הפעם, כמו אמבפה. אוקיי, בחרתי לשים כאן את זינדין זידן. תרשמו בתגובות אם אתם רוצים שאני אחליף גם את מסי, אם כמובן התגובות לא יהיו מושבתות. בואו נעבור בלי יותר מדי חפירות לשיפור השני. ואנחנו עם הליגה הצרפתית. אז אני אחזור לכם שיהיה לי שיפור מהליגה הצרפתית. רגע, שכחתי עמדה. אז העמדה היא זידן. אוקיי, לצערנו הרב נצטרך להחליף את זידן שרק שמנו אותו. אז יאללה. אני אחזור לכם שיהיה לי שחקן מהליגה הצרפתית. אוקיי, השחקן הזה יחליף את זידן לצערי הרב, ויאללה, בואו נעבור לשחקן הבא. בופון! צריך להחליף גם את בופון. בואו נקווה שיצא אייקון ואז נחזיר את בופון. רגע, אתם רוצים חוק שאסור לשים שחקן שהיה לנו אותו כבר. ליגה ארגנטינאית, איכס. איזה מין משוער יש בליגה הארגנטינאית? יש לנו רק שוער אחד והוא שוער גרוע מאוד. בואו נעבור לשיפור האחרון. סוף סוף שיפור קום סילבר. הכל פה רק הפכנו אותו ליותר גרוע. אז יאללה, בלי יותר מדי חפירות
בואו נסובב את הגלגל. סעודיה. סעודי פרו-ליג. אני אחזור אליכם שיהיה לי שחקן. חזרתי אליכם עם שחקן מהסעודי פרו-ליג. למרות שהוא לא משחק שם היום, אבל זה לפי הקלפים. הקלף שלו נמצא ספציפית בליגה הסעודית. מקווה שאהבתם את הסרטון. בואו נגיע ל5 סאבים, 5 לייקים. שני תגובות של איתמר או של עצה, אם התגובות לא היו מושבתות. ואתם תבחרו מה יהיה. עוד חלק של השם שלך, השחקן שלך. עוד חלק של התאריך שנולדת, השחקן שלך. או סרטון שמגיבים לסרטונים הישנים שלי עם אח שלי. אז יאללה, ביי. שימו לייק, שימו סאב ויאללה ביי.